אני רוצה להבין. אתה מנסה לשחות אותי? לא לשחות. למה לשחות? לא, אני בסך הכל מנסה למנף את עצמי. תראי, כל מה שאני אומר זה שאני יודע שאת מפעילה את פוקי בתור סוכנת שח בפמליה של נועה, ושהיא זו שגנבה בשבילך את הקליפ. שאם אני רוצה, אני יכול ללכת ולספר לנועה הכל. לא שאני מאשרת או מכחישה. אבל תאמר לי, אדון קוקי, מה אתה רוצה בתמורה לזה שתשמור את המידע שיש לך? בינינו. אני רוצה להיות כוכב. די, נמאס לי להיות בצל של אנשים אחרים. אני רוצה את השם שלי באורות ניאון. אני רוצה שאנשים ירקדו מאחוריי. ואת תעזרי לי להשיג את זה. ובשביל זה אתה מוכן לדרוך על החברה שלך, פוקי? היא לא חברה שלי. סתם לקחו אותנו לרקוד ביחד עם נועה כי היינו בדיוק באותו הגובה. זאת הסיבה היחידה. והיא הייתה דורכת עליי בדיוק אותו דבר אם היא הייתה יכולה. אני מבינה. שמע, אני רואה אצלך פוטנציאל של סופרסטאר. כן? לא, את באמת אומרת? בטוח. מילה של דליה קסוטו זו מילה. אני גיליתי את עומר אדם כשהוא מכר פופקורן בסינמה סיטי. מה? אני חשבתי שהוא היה בכוכב נולד. תן לי לחשוב על זה קצת, בסדר חמוד. אין בעיה. יש לך עד מחר בבוקר. ואז אני הולך לנועה ואני מספר לה הכל, כולל הכל, בקיצור, אני מספר לה הכל.